בוקר טוב לכולם, אנחנו ממשיכים את הלימוד על מהות פורים. זה שיעור מספר 3 על המאמר ממועדי ישראל לאדם מה שביניהם לגבי מהות הפורים. דיברנו בשיעור הקודם גם על ההבדל בין חגי תשרי לפורים. מדוע בכלל רצינו לדבר על הקשר ביניהם? כי ראינו שאותה עניין של דורמיטה שאומר פה המן הרשע, ישנו עם אחד, ישן האלוקה שלהם. ראינו את הדורמיטה הזאת, השינה הזאת היא גם בראש השנה ובתקיעת השופר. דהיינו את התיקון שנעשה לצורך זה. תקיעת השופר הוא לקשור את הרצונות האלה לבורא. כנגדם בא מרדכי איש ימיני ואומר, צריך לעבוד את הנקודה הפנימית ולעורר את הבורא, כי אם יש מישהו שרוצה להרעיל את המלך, את מלכו של עולם, וזה השטן שרוצה לקטרג ולבוא בדין ולומר, אין בורא בעולם, שם בקטן ותרש, ומרדכי בא ותוקע בשופר ומודיע למלך ומעורר אותו לכך, תראה, יש פה כאלה שרוצים להרעיל את המלך. אז אם כך, אם תקענו בשופר, מה יהיה השלב הבא? אחרי תקיעת השופר, השלמת כלים. דהיינו, גידל המלך את המן. זאת אומרת שדווקא המן גדל, כמו שראינו בעשרת ימי תשובה, שלמרות שעוררנו את מלכו של עולם על ידי תקיעת שופר, אז היינו מצפים שכל הרצון שלנו עכשיו יהיה ישירות להשם, שזה יהיה מבחינת ישראל. אבל ישראל עוד לא יכול לבוא לידי קיום, אלא רק אחר שאנחנו נגדיל את הרצון לקבל בעשרת ימי תשובה, ואז נבוא לנקודה הפנימית. והנקודה הפנימית היא מחויבת. כי אחרי שגדל המן, אז צריכה לבוא הנקודה הפנימית. והנקודה הפנימית הזאת היא תמיד קשה לנו. כי איך אני מוותר על כל הנקודה החיצונית, את כל השלמת הכלים, מה שהבורא נתן לי את הרצון הגדול כדי ליהנות. ואז אומרים לנו, לכו צומו עליי 3 ימים. אם אתה באמת רוצה שעכשיו אני אבוא לקבל את גדלות ההטבה, תצום עליי. מה הכוונה, אני אצום עלייך? אז היא אומרת למרדכי, זה נכון, אתה אמרת לי שכל הרצון יהיה למלך, ועכשיו אני צריכה, אחרי שגידלת המן, והמן שולט בממלכה, דיינו, ההשתוקות הגדולה שלי שולטת בממלכה, מה אתה אומר לי? אתה אומר לי, לכי עכשיו, עם גדלות הרצון הזאת, תלכי למלך, הוא יהרוג אותי. אני אלך עם גדלות הרצונות שלי למלך, הוא יהרוג אותי. איך אני אלך עם הרצון העצום הגדול הזה בהשתוקות הגדולה הזאת למלך? הרי אסור לי. אסור לי לבוא עם השתוקות למלך. אני צריכה לבוא כל כולי בהתמסרות למלך. איך אני אבוא ואני אגיד לו, אני רוצה? אני אלך לבקש על עמי, על מולדתי, על הרצונות הפרטיים שלי, של המלכות? איך אפשר? אומר לה, מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלוכה? בשביל מה את חושבת שנתנו לך את כל הרצון הגדול בשבילך? מה שעשית בעשרת ימי תשובה זה בשבילך? זה לא בשבילך, זה בשביל שתבואי למלך. מה היא אומרת לו? צומו עליי 7 ימים. בוא נלך ליום הכיפורים, נלך לנקודה הפנימית, שאני אהיה בטוחה שאני מוכנה לבוא לנקודה הפנימית, ודרך זה אני בא למלך, כאשר עבדתי, עבדתי. אם אני יובד ואני לא אחיה, ויקרה לי דברים הכי גרועים, ודיני אחד יהיה למות, אני מוכנה. אם אני יודעת שזה התפקיד שלי בעולם, ואתה אומר לי שזה התפקיד שלי בעולם, אני מוכנה. כאשר עבדתי, עבדתי. כאשר עבדתי בעולם הזה, כן אני עובד בעולם הבא. וכאשר עבדתי, עבדתי גם בעולם הזה, וגם בעולם הבא אני עובד. לא מעניין אותי. אם זה התפקיד שלי, זה מה שאני עושה. ואיך יודעת שזה התפקיד שלה? אז היא אומרת, אני חייבת לבוא לנקודה הפנימית. כשאני בא לנקודה הפנימית, צומו עליי 3 ימים, כנגד ימין שמאל באמצע, או כנגד יום הכיפורים, שבאים לנקודה הפנימית ומבטרים על הרצונות החיצוניים, מה יקרה או לא יקרה לי, אז אפשר לבוא לנקודה הפנימית. זה הצום כנגד יום הכיפורים. ואחר כך, כשבאים ביום הכיפורים, המן הרשע, ובא ורוצה את כל האור הגדול אליו, אז צריכים להבדיל בין מרדכי להמן. אז נדע שנת המלך. מה אמר לו? תביאו לי את ספר הזיכרונות, אני רוצה לראות מה קרה בראש השנה. ובראש השנה תקענו בשופר המלך. אנחנו באנו כל כולנו, כל הרצון שלנו ישירות להשם, אנחנו ישראל, אנחנו קו אמצעי.
והנה, אנחנו לא מקבלים שום דבר. שואל, מה מרדכי קיבל? מה קיבלו אותם צדיקים שאמרו הכל למלך? ולא קיבלו כלום. הרי הוא הודיע לי על מקטן ותרש. הוא תקע בשופר. אז אם הוא הודיע לי על מקטן ותרש שמרעילים את המלך, למה שכחתי אותו? למה הייתי עסוק בגידול המן? למה? כדי להטיב לו. איך אני יכול להטיב לו אם אין לו את גדלות הרצון? אז אני צריך להטיב לו עם גדלות הרצון. אז אנחנו רואים שסיפור המגילה מאוד דומה לחגי ראש השנה. ועכשיו בראש השנה, וביום הכיפורים באים, אומרים, אוקיי, אז בואו נמנה את הנקודה הפנימית. אז המן חושב שהוא גדל, אבל אנחנו שולחים אותו ביד איש איתי המדברה, וזורקים אותו מהצוק. תולים אותו על 50 שערי בינה. תולים אותו על נקודת האמונה הגדולה שהצגנו ביום הכיפורים, על ידי זה שאנחנו אומרים שיש לנו שעיר, רצון, להשם, כמו שהיה ביום הכיפורים על ידי מרדכי. אז זה גורם לכך שתלו אותו על העץ. מה הוא עושה לי רעש בחצר? למה הוא רוצה לתלו אותו בחצר? מה קרה? מכיוון שאסתר יודעת לעשות את העבודה כלפי המן. מה הכוח הגדול של אסתר? שהיא לא חושבת על עצמה. שהיא מוכנה להיות בהתמסרות מלאה לרצון מרדכי. הוא אומר ללכת לעשות את העבודה, הוא הנקודה הפנימית. הוא תקע בשופר ואמר הכל למלך, היא מוכנה ללכת אחריו. ואז מכירים את המשך הסיפור, הכל נהיה טוב והפי אנד. אבל אם כך, אז בשביל מה צריך את פורים? אם יש לנו את שמיני חג עצרת, ששם הזיווג בין המלכות, בלי כל השבעים פרים, יש לנו את הרצון הגדול של המלכות, לא הרי פרזים, אלא אפילו בשושן הבירה, שזה כנגד המלכות שנשארה בשושן הבירה. אז בשביל מה צריך את פורים? יש לנו את שמיני חג עצרת, אחרי כל התהליך של המגילה. ואתם רואים איך התהליך הזה מאוד מאוד מקביל. כל העבודות, אגב, נעשים בצורה הזאת. אומר, אבל יש הבדל. מה ההבדל? אומר, הרי מדברים על גדלות הרצון. גדלות הרצון, כשאני מרגיש את הרצון, הוא חייב להתנועע הרצון כדי שאני ארגיש אותו. כי אם הרצון לא זז, אז הוא לא מורגש. הרצון צריך לזוז. מה מניע את הרצון? מה מניע את הרצון? הנקודות. הנקודות מנענעות את הכלים. הנקודות האלה העיקריות הם נקראים חולם שורוק וחריק. ולכן יש חלוקה בסוד נענוע הכלים. או בקו ימין, באמונה שזה כנגד פסח, שזה נקרא חולם. והבחינה של שורוק, שהיא כנגד אותו קו שמאל שיש בשמיני חג עצרת, שזה רק מצד הרצון, מצד ראש הנקבה, ויש את הקו האמצעי. קו האמצעי מחויב עם התחתון שיהיה מעורב. זה לא רק בראש, זה גם בגוף. וזה בחינת פורים. וההבדל בין סוכות, בין שמיני חג עצרת לבין פורים, זה כמו ההבדל בין שורוק לחריק. מי שלא מכיר חולם שורוק חריק, שיחשוב באופן כזה. השאלה אם התיקון הוא רק בראש או גם מצד הגוף. התשובה היא בפורים זה גם מצד הגוף. בשמיני חג עצרת זה רק מצד המחשבה הנקבית. לכן כל מה שאנחנו בודקים, אם עשינו את התיקון, זה תיקון הצלם. מה זה הצלם? סוג ההיגיון. היגיון אמוני שמקבל את צד הנקבה. לכן זה התיקון הוא רק בראש. התיקון בגוף, ממש בגוף, ולכן זה כנגד גמר תיקון, הוא בפורים. לכן פורים יותר גדול מכל החגים האחרים, והכל בטלים אליו. למה? כי הוא בא גם מצד התחתון. אומנם גם הפורים הזה, הוא פורים של זמן תיקון, לא של גמר תיקון, ולכן צריך לראות שבגמר תיקון פורים יהיה קצת אחר,
אפשר לקבל את כל ההטבה גם בגוף, כרגע מקבלים הטבה חלקית, שאפשר לומר שהיא רק בחגת ולא בנהי. אבל זה יהיה הבדל בין מועדי תשרי לבין פורים. זה אולי קצת עמוק, אבל זה מאוד, מי שקצת לומד, זה מאוד דורש תשובה על זה. איך זה יכול להיות? שצריך את פורים אם יש לנו את חגי תשרי. כן, בבקשה. כתוב גדול המצווה ועושה, נכון? ועל פורים לא ציוו, לא ציוו אותנו בתורה, להבדיל מגימל הרגלים. אז איך זה ייתכן שלא ציוו אותנו על פורים? זה היה כביכול מעלה יותר גדולה אם היינו עושים את זה מכוח עצמנו, אבל היינו מצווים על זה. השאלה מניחה שמה שכתוב בתורה זה אנחנו מצווים, ואת השאר אנחנו לא מצווים. האם אנחנו מצווים לצאת מהגלות אחרי שירדנו לקליפות או לא? לא יודע. מה זה מצווה? אור חוזר. האם אני יכול, צריך לעשות אור חוזר גם כשאני בגלות? הרי מהי הגלות? שאני מרגיש רצון עצום וגדול. כשיש לי רצון גדול, אז רק מה שאמרה לי התורה אני צריך לעשות, או גם על הרשות? גם על הרשות. כשאני עושה גם על הרשות, אז זה עוד יותר גדול מאשר רק על ההכרח. אתה מצווה גם על הרשות. אתה לא מצווה רק על ההכרח. וזה עניין הכוונה הפנימית שלך. אבל כאילו, מה שאני לא מבין זה, אז למה אין ציווי על הכוונה באמת? אז כאילו ציוו אותנו דווקא על המעשים, לא ציוו אותנו על הכוונה. גדול המצווה ועושה, זה גדול מי שעושה אור חוזר, ואז מקבל את ההערה. יותר מאשר אחד שלא מצווה, מה זה לא מצווה? הוא לא עושה אור חוזר. אלא מקבל רק עם העליון בעיבור. כאשר הוא עושה מצידו אור חוזר, ולא מסתמך על האור חוזר, או על המסכים של העליון, כמו בעיבור, הוא יותר גדול. אבל הוא היה בעיבור, היה לו את כל האור. אז גדול זה שעושה גם מצד עצמו, למרות שהוא מקבל פחות אור מזה שקיבל אצל העליון. זה נקרא גדול המצווה ועושה. זה לא אם אמרו לך או לא אמרו לך. זה פירוש מאוד פשטני. מדוע פורים דווקא בחודש אדר? אדר הוא משורש אדרת שיער, שזה שערת נפש. שערת נפש מבטאת את השתוקקות האדם, את הפרטיות שלו, את צד הגוף שלו. אדר הוא חודש ה-12 למניין החודשים, 12 זמן פירוד. הגוף בא לייצג אותו. ובאמת יש לדבר קצת מה זה שניתן לקרוא את המגילה גם ביהודה לביהוד ב', על זה נדבר בעזרת השם כשנלמד את הגמרא בפנימיות, שבאמת צריכים להתחיל ללמוד את מסכת מגילה קצת בפנימיות, כי לומדים אותה בחיצוניות, והדפים הראשונים שמדברים מתי קוראים את המגילה, מי זה הכרכים, מי זה המוקפות, מי זה הפרזים, למה מזמן יהושע, כל הבחינות האלה צריכים קצת לדבר בפנימיות, לא יודע למה לא כתבו עליהם מספיק, אבל בעזרת השם, אם דרך בעל השלום, אפשר גם לדבר על זה בפנימיות. היות מבחינת פירוד הגוף זקוקה לתיקון, לכן דווקא החודש האחרון, שהוא זמן הפירוד של חודש אדר, יש בו סגולה גדולה לראות את הפירוד הזה. זה החודש האחרון. יש כאלה שמוכנים לקבל את ההזדמנות לתיקון הזה, ויש כאלה שלא. במה זה תלוי? בגודל השמחה של האדם. ככל שאדם יכול לייצר יותר שמחה של קדושה, ככה הוא יוכל יותר לתקן את הגוף שלו. הקליפה בחודש הזה, כאשר רואים את הפירוד, זורקת את האדם ללכת לקבל את השמחה לא מהקדושה. ושם צריך מאוד להיזהר. אז דיברנו במהות החג, סליחה, דיברנו במהות החג, שזה המעבר מהגלות של בחינת האפלה הגדולה של פרטיות האדם, של הגלות שהאור ניתן דווקא למקום הקליפה,
למקום שיוצר את חשכות, גם אם יש תענוג גדול, התענוג הזה יוצר אחר כך ריקנות. וההשתוקות הגדולה הזאת מאיימת להפריד את האדם לגמרי מהבורא. וצריכים לעבור אל הגאולה הגדולה, שהיא מתרחשת כנס גדול, שמחבר את האדם לקדושה בקשר של אהבה עצומה. המעבר הזה הוא בא לידי תהליך שאדם צריך לעבור, כמו שעברנו במגילה. באהבה הזו משתתף גם הגוף בעצמו, שזה השתוקקות גדולה. התיקון נעשה רק על ידי התעקשות גדולה של מסגרת אמונית של מרדכי הצדיק. ההתעקשות באמונה היא זו שמכשירה, וההתעקשות באמונה היא כמו יום הכיפורים, שמי שמתעקש באמונה, הסטרא אחרא לא יכול לגעת בו. כמה שהמן ינסה, הוא לא יוכל לגעת במי שמתעקש בעניין הקדושה. מתי צריך להתעקש? כשקשה, לא כשקל. וכשקשה, שם צריך להתעקש. והקשנות הזאת היא שלא מוכן להשתחוות לאמן, ולא משנה כמה התענוג הוא גדול, לא הולך לתענוג, אלא הולך לערך. אין יותר שיח מה מענג אותי, מה טוב לי, אלא השיח הוא מה אמיתי, מה הערך, מה נכון. איך אני מבטא את העני האמיתי שלי בעולם? האהבה הזאת היא מעין גמר תיקון בגלגל השנה, בבחינת ביאת משיח. כמובן צריך לראות את ההבדל בין ביאת משיח בבחינת יוסף, שבא מבנימין, לבין הגאולה השלמה שתבוא על ידי דוד המלך. אבל אם נסכם את הכל, נאמר שפורים זה תהליך שאדם צריך לעבור לתיקון האהבה, שהיא יוצרת את הפרי האמיתי שנקרא פריה מלשון פורים, ויש פה תיקון גדול של גם צד הגוף, דיינו והשיבות האלה בבריך, מצד האדם. עד כאן היום, תודה רבה, שיהיה פורים שמח לכולם.